בוקר טוב. אומרים שלחזור על אותה פעולה פעם אחר פעם אחר פעם ולצפות לתוצאה שונה היא המקבילה של אי שפיות. ומסתבר שיש בתוכנו ובוודאי בעולם כמה אנשים שסובלים במקרה הרע מאי שפיות, במקרה הטוב מטמטום או מחוסר הבנה או מחוסר התמצאות או מחוסר בקיאות בהיסטוריה הפשוטה, הקצרה והמאוד מאוד מאוד חדה וחותכת של המקום הזה. אני מתכוון כמובן לאנשים שמבקשים להחזיר את הרשות הפלסטינית, המכונה הרשות הפלסטינית, ואת אבו מאזן, סגנו של ערפאת לשעבר ויד ימינו של רב המרצחים הזה, לשלוט בעזה ביום שאחרי. גם בתוכנו היו אנשים כאלה, יאיר לפיד למשל, שבינתיים חזר בו, אבל יש בתוכנו עדיין כמה ישראלים שבהחלט סבורים שיש התכנות לאיזשהו הסדר, איזושהי הבנה, איזשהו שלום, איזושהי מציאות שבה אנחנו נחיה לצד הרשות הפלסטינית בראשות אבו מאזן, שאני מוכרח להזכיר לכם שהדוקטורט האקדמי שלו הוא הכחשת שואה, שרק לפני חודש וחצי באום הזכיר שהשואה היא בכלל לא אירוע שהתרחש בגלל שנאת יהודים, כי בגלל העובדה שיהודים אוהבים מאוד כסף ועמי העולם התרכזו עליהם. אין אנטישמיות, יהודים פשוט אוהבים מאוד כסף. אבו מאזן, לפני חודש וחצי, ויש מי שרוצה לתת לו את עזה. אבו מאזן, שתומך, מממן, משלם ומתחזק משפחות רוצחים ואת הדור הבא של הרוצחים. אבו מאזן, שברשות הפלסטינית שהוא מנהל, כל בכירי אש"ף, אחד אחרי השני, מתחרים בדברי שבח, הלל וטענה שגם הם חלק מאירועי 7 באוקטובר. יש לנו כאן פינה בתוכנית שמציג בה איתמר מרקוס ממבט לתקשורת הפלסטינית. יום-יום, יום אחרי יום, במשך חודשים, התבטאויות של אנשים ברשות הפלסטינית שאומרים בצורה ברורה שלא יהיה לעולם שום הסדר עם ישראל, שאת היהודים יש לגרש, שגבולות 48 הם הבסיס בכלל לאיזשהו דיבור על משהו, כלומר, גירוש כמובן חצי מתושבי ישראל ממקומם, ויש גם כמובן דוברים באש"ף שרוצים את כל השטח, הווה אומר, לפני 48. אני חושב שמי שסובר שאנחנו נחליף את רוצח א', חמאס, ברוצח ב', אש"ף, ויבוא שלום ועל ישראל, ויבוא שקט לרשות הפלסטינית, הוא כאמור או לא שפוי או מטומטם. אנחנו בכל מקרה מחשיבים את עצמנו להיות שפויים, למרות אירועי 7 באוקטובר, ואני משוכנע שאנחנו לא ניתן, וכשאני אומר אנחנו, אני מתכוון לציבור בישראל, לא ניתן לאף ממשלה שתשלוט פה, לא משנה מצד ימין, לא משנה מצד שמאל, לתת למרצחים, למכחישי השואה ולמפרנסי המחבלים של אבו מאזן ושל אש"ף לחזור לעזה. כי אם גירשנו את החמאס וקיבלנו את חמאס ב', מה עשינו? אנחנו לא ניתן לזה בשום תסריט ואופן להתרחש, ואני מקווה שבחלוף הזמן, המלחמה הזאת כנראה תיקח עוד מספר חודשים, הלב לא יתרקח, הלב לא ישכח, הלב לא יתבלבל לרגע, ולא לרגע יעז לחשוב שיש עם מי לדבר ועל מה לדבר באש"ף. אני רוצה להזכיר לכם, אש"ף רוצה את כל גבולות ישראל, ומאמין שהפעולה היחידה והדרך היחידה להחזיר לעצמו את אדמותיו, היא רצח יהודים. אז אנחנו עם רוצחי יהודים, ועם מי שחושב שרצח יהודים היא הדרך לנהל מאבק, לא עושים עסקים, ובטח לא נותנים לו לשבת 2 מטר מיישובי הדרום שלנו. בוקר טוב, זו הייתה רק תזכורת לכולנו, על מה ועם מי יש לנו או אין לנו לעשות עסקים. אז בואו לא נהיה בלתי שפויים, בואו לא נהיה מטומטמים, בואו נזכור את ההיסטוריה שלנו. ההיסטוריה שלנו עדיין כאן, והיא עדיין מדממת. לרגלינו, ומי שיעז לשכוח זאת, נזכיר לו זאת בצורה חדה וברורה. תודה ובוקר טוב. כן, ואם מישהו רוצה תזכורת נוספת לדברים שאמרת, ואני באמת כל מילה לחלוטין, אז סקר שבוצע בשבוע האחרון בנוגע... הצורף בונוס. כן, הנה, תוספת קלה. 72% מערביי יהודה ושומרון סבורים שהטבח שביצע חמאס מוצדק וראוי לשבח. 90% מכחישים שבוצעו זוועות כמו אונס או התעללות. והרוב המכריע, וזה מאוד מעניין, של הציבור הפלסטיני סבור שחמאס בעזה לא יושמד. כלומר, יש להם עדיין תקווה
ואופק מבחינתם, גם ברצועת עזה, וכמובן גם ביהודה ושומרון. אז כן, אנחנו צריכים לעשות הכל כדי שהאופק הזה לא יהיה בר קיימה מבחינתם. הבנתם? אם יש מי שלא מבין, אני מניח שכל צופי ערוץ 14 מבינים, אבל אם יש מישהו בערוץ אחר או בישראל שלא מבין, אני מקווה שהוא יבין. הם והחמאס בדיוק, אבל בדיוק אותו הדבר. ואנחנו את החמאס לא מחזירים לעזה, נקודה. אחרת, מה עשינו פה בכלל?